שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגאל מיגאל סמטוש. תראו איזה קופסת לוט גיימינג קטנה יש לי. איפה הקופסת לוט גיימינג שלי? God damn it, למה זה כזה קטן? טוב, בואו נקווה שהגודל לא קובע. אוקיי, אנחנו מדברים על לוט גיימינג של חודש מאי כמובן. יש לנו פוסטר פה. האם הפוסטר הוא של... לא, זה לא פאק פרי. מה זה? פאר קריי, אוקיי. איזה פוסטר מדהים. משום מה לא זיהיתי את הדמות משמאל. אז זה בהחלט פאר קריי 5, המשחק המדהים שאני כל כך מת עליו, חברים. וואו, תראו איזה יופי. באמת אחד הפוסטרים היחידים שאני אשכרה מסוגל לתלות, כי הוא פשוט, פשוט מדהים. מאחורה תמיד יש פה הסברים על שאר המוצרים שיש פה. אנחנו נשמור את זה כמובן. עד שנקבל את הפולאוט זה עדיין הולך להיות המשחק הכי אהוב עליי. בואו נראה מה החולצה שלנו. חולצה מאיימת מתוך Dark Souls. יאו, it's so dark in here. לא רואה כלום, it's so dark. אוקיי, עכשיו זה בסדר. חולצה כיפית, יפה, Dark Souls, שיחקתי בזה, לא נפלתי בזמנו, אבל עדיין, משחק לא רע. משהו שאני יכול לכבד, בהחלט. בואו נראה עוד מה יש לנו בקופסה הקטנה הזאת. פאוץ' סלש קלמר, לא יודע מה שזה לא יהיה, אני אוהב את זה. מפאר קריי 5. או, זה מוצא סבבה, וזאת בצבע חקי. מה עוד כתוב פה? הופ קאונטי, אוקיי, זה האזור שבו כל העסק הזה קורה. נחמד, ריצ'רץ' חזק, יש מלא מקום. I'm gonna use it. אני הולך להשתמש בזה, ובגדול, עוד משהו יש לנו פה. יש לנו קומיקס, ארקם סיטי, מבוסס על המשחק, ככה אני מזהה את הדמויות. ככה זה נראה העסק. הולך לאוסף הקומיקסים שלי, את האמת אין לי כל כך זמן לקרוא אותם לצערי, אבל נראה שזה משהו מגניב. אוקיי? אז קיבלנו גם את זה. סיכה של מלכודת דובים כזאת. רגע, אתם רואים? מלכודת דובים. מגניש. ודבר אחרון, יש לנו פה איזה אביזר ואני מת על הדברים האלה. Monster Hunter World! יש לנו ג'ו בלייד רפליקה, החרב המסתורית והמקדימה הזאת. יש לנו רפליקה קטנה שלה, לא כל כך קטנה כמו שחשבתי שיהיה. עם סטנד! וואו! תראו איזה יופי. זה באמת נראה כאילו זה עשוי מעצם שזה ג'ו לסת של איזה דינוזאור או משהו, ויש חרב מזה וזה ממש ממש יפה חברים. זה גם לדעתי די מתאים לדמויות בגודל... נקרא לזה 9-10 אינץ', אם אתם שואלים אותי, נראה טוב, ויש סטנד כזה חמוד ויפה שאפשר להעמיד אותו עליה. וואו, תראו איזה יפה, צביעה מדהימה. טוב, הנה, ככה זה נראה יותר טוב, ככה אנחנו רואים גם את העין וגם את האף ואת הלס של איזה טירקס או משהו. חמוד. חבר'ה, בקופסה כל כך קטנה הם הצליחו לדחוס דברים שאני יותר אוהב מאשר היה בלוט קרייט. הלוט גיימינג הזה הוא מצוין. דק קטן, אבל וואלה הגודל לא קובע, אחלה חולצה, אחלה אביזרים, אהבתי את החרב, קומיקס, פאר קריי, פוסטר פאר קריי, סוף סוף פוסטר שאני ממש אוהב, קלמר? זהו, קניתם אותי. אז חברים, תפרו לי בתגובות מה אתם חושבים על הקופסה הזאת, מה המוצר הכי אהוב עליכם? אני מאוד מאוד אהבתי את החרב, זה השטויות שאני אוהב לקבל בקופסאות שלי. ואם אתם מתעניינים בקופסת לוט גיימינג משלכם, אתם יכולים להיכנס דרך הלינק למטה שאני אתן לכם $5 הנחה, גם לי, אז... כל סבבה, כולם נהנים, כולם מרוויחים. אם אהבתם את הסקירה שלי, לא לשכוח לשים לייק, להירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטוש, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.